יש אנשים שיכולים להיות על הספינה הכי מדהימה, במלון הכי וואו, בטיול הכי מדהים, ובכל זאת הם לא נהנים, הם סובלים, לא טוב להם, לא כיף להם. למה? כי הם חושבים כל הזמן על ההוא שפגע בהם, מה הולך להיות להם אחרי הטיול, כמה משימות מחכים להם, איך יהיה בעבודה, איך יהיה פה, איך יהיה שם. רבותיי, נאמר בתורה, רבות מחשבות בלב איש ועצת השם היא תקום. זה שבן אדם דואג וחושב יותר מדי מחשבות, זה מיותר. אנחנו יכולים לחשוב מה הולך להיות ומה יהיה, אבל רק בורא עולם מחליט. אז בוא נהנה מהרגע, בוא נשמח, בוא נהנה, בוא נהנה מהטוב והמתוק שהשם שולח לנו, ונשמח ונפתח בבורא עולם שלנו רק טוב. הרי הוא אבא שלנו, והוא רוצה שלנו הכי טוב שבעולם. אז בעזרת השם, יהיה לנו עוד הרבה פינוקים, לנו ולכל עם ישראל, ונאמר אמן בעזרת השם. שפע גדול. תודה להשם.